מה קורה חבר'ה, היום נשחק GTA V ונראה לכם את העדכון החדש. כמו שאתם רואים, יש משימות חדשות לפי מה שהבנתי. משימות LD כזה, לא יודע מה זה. בואו נראה איזה רכבים חדשים יש. איפה זה נמצא, איפה... שנייה, בואו נראה מה נעיף גם. אין לי גם מקום בגראז'ים, אז נעיף איזה רכב. נעיף בינתיים, זמני כזה, טבעתי. איך אני קונה את הרכב? הנה. אוקיי, איזה... מה לקנות? מה לקנות? מה לקנות? אתה הכי יקר, כן, כן, אתה הכי יקר. וואו, מדהים. איזה צבע נקנה? כחול אדום. אדום? לא, נראה דווקא מנהל פה כחול. אז בואו נקנה את זה בכחול. איך אני קונה את זה? נראה לי ככה. בואו נקנה את זה במקום באתי, נחליף את הבאתי. טוב, בואו ניסה רק להביא את הרכב הזה, רק להביא את הרכב ונשפר אותו. הנה הוא הגיע לגראז'. מצטער שאין כאן אף אחד איתי בשיחה. אני כאילו בפארטי עם כמה אנשים, אבל אין לי כוח עכשיו לצלם איתם עכשיו. קודם בוא ניסה להביא את הרכב החדש, נראה מה יש ברכב. הנה יש גם נשק חדש. וואי, אני חייב לראות את הנשק. מי שעדיין לא קיבל את העדכון, שיחבא וידליק את האקסבוקס או פלייסטיישן, לא יודע מה יש לכם, אבל אני חיביתי והדלקתי את האקסבוקס ופתאום זה התקן לי את המשחק. בהתחלה שעשיתי קוויט מהמשחק זה לא עבד, אז תחבו ותדליק את האקסבוקס. אני אעשה את הסרטון כמה שיותר קטן כדי שהוא יעלה מהר. בוא ניכנס לכאן, הנה זה נראה לי משימה חדשה של אמר. טוב, וואי, בוא נראה את הנשק החדש. הנה הנשק, וואו, מה זה מצ'טה? מה זה לעזאזל? קניתי את זה, גם את זה. מה נשים לו? את זה, את זה. ואיזה צבע, אני אוהב את הצבע הזה. וואו, מה זה המצ'טה הזאת? אימא'לה, וואו, נדיר. וואו, איזה מצ'טה. What the fuck? מה זה לעזאזל? What? וואו, מה זה? אדיר. יאי, וואי, ידעתי שזה... וואו, הרובים האלה, מה? הנה זה. זהו, אמרתי להם שזה ברור זה לחברים והם לא האמינו לי. בוא נראה את ה... וואט דה פאק! איזה נדיר! טוב, בוא ניסע... לכאן, לבד, כאילו. וואו, איזה נדיר זה. מה זה המצ'טה הזאת? What the fuck? יואו, איזה נדיר זה. ואז מה זה התלהב מזה? אוי שיט. יש לי ככה שפול, אני לא יכול. וואו, איזה נדיר המצ'טה שהייתה מקודם. מה? יואו, מהיום אני כל היום מסתובב עם המצ'טה הזאת. זה אחד הנדירים. בוא נראה. הנה, אוי, אני שומע אותם דרך האוזניות. אוי, איזה רכב נדיר. זה הגראז' הזול שלי, יש לי עוד גראז' שהוא טיפה יותר יקר, ואת הגראז' מה שהייתי בו מקודם עם כל הרכבי סופר. עוד פעם, נשאר לי עוד 100,000, אין זה עוד הרבה כסף. וואי, אני חייב קודם לשפר אותו מבפנים. אם אין לי מספיק כסף אני אמכור את זה עם טורנו או משהו כזה, לא יודע מה אני אמכור. מה זה? יש כאן איזה פרק כזה, בוא נעשה כאן טורנור. זה שאל אותי שאלה במחשב. מה זה ה-LD הזה? בוא ניסע לשם.
לא, אי אפשר לסמן את זה. זה רחוק. אוי, זה נראה לי הגראז'. בוא ניסע לשם בפרס פרסון. לפי מה שהבנתי, אני לא יודע אם אמרתי את זה, אפשר לשפר את הרכב מבפנים, שזה ממש מגניב. לא, אמרתי שניסע ככה, אז ניסע ככה, למרות שזה לא נוח. וואו, איזה מגניב אבל הדבר הזה, מה זה הסכין הזאת? יאללה, הגענו, אז אני מוריד את זה מפרט פרסון. כן, אני פשוט ידעתי שזה יהיה, נראה לי, לא, זה המוסך. כן, זה המוסך. זהו, ידעתי שזה המוסך. מה? מה? או, הנה. יאללה, כמה זמן הסרטון? 6 דקות, זה יחסית קצר, אז... לא, אי אפשר לדלג על החרא הזה. איזה שחקן חתיך יש לי. וואו, אפשר להביא לכאן את כל הרכבים, אני רואה. אפשר להביא לכאן כמה רכבים שבא לי. אני גם אביא אחר כך את ה-T20, ונראה אם גם אותה אפשר לשפר. לא, די, אי אפשר לדלג על זה. די לחפור, לומר. And we gonna spin his beak so fast he won't even know what hit him, you feel me? Damn, I should write these metaphors down, you boy a straight poet. Hey, you know my boy Benny? That's my boy Benny, man, he does the best work. אחד וחצי עכשיו. That boy go hard. Hey look man, if you like that old school shit, that real shit, and not that new school classic bullshit, you know I'm talking about that Los Santos classic. יאללה. לא, תן לי כבר. אז אני just like that. Classical, beautiful, and imperial as a motherfucker. Man, I'm kind of lyrical, dude. Like Caesar. ביי, שלא מחכו לי את התיק האיסטים, אני עכשיו בודק אם מחכו לי את התיק האיסטים. לא, די, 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 למר, די, די. תן לי כבר לדלג על זה. So we gonna show them bitch ass niggas the error of their ways. We gonna slowly and methodically re-educate them punk motherfuckers. I mean, who don't love a low rider? We all love low riders, but וואו, ממש בנו כאן גרש שלם, כאילו ממש, מין כזה, לסנטוס קונסטרום, כאילו, לשפר שם תוכניות, ממש בנו אחד חדש בשביל זה, רק בשביל כמה רכבים. יכול להיות, זה רק בשביל כמה רכבים, יכול להיות גם אפשר לשפר שם עוד רכבים. Check this out, you're gonna need some of your friends. You know I love you, but you're gonna need some of your friends. Three should do. So go and hook that shit up. Oh, hine, sof sof. Don't you go changing on me. Don't you do that shit. Lo, lo, אין לי כוח למשימה. די, מה רוצים ממני? די, לומר. מה קרה כאן לזזל? לעשות קויט? לא, אני פה עכשיו לא יודע אם לאורך הזה. מה זה בג הזה? די, אני לא הולך לעשות... או, הנה. לא, באתי לקנות את הארמור. אין לי כוח כל כך עכשיו למשימה, אבל... מה זה? מה זה הבגדים האלה? What the... וואי, אפשר עכשיו בגדים חדשים. יש בגדים חדשים, שכחתי לבדוק את זה. אימא'לה, מה זה הבגדים הבחורים האלה? או, ככה יותר נורמלי. בואו נשנה את זה למה שיפה.
זה הכי נורמלי כאן. לא, לא הספקתי. מתי? אוי, אי אפשר לדלג על זה. בא לי את הרובה החדש. את המצ'יטה הזאת. מה? מה זה היה? לא, לא, אני רוצה לנהוג. לא, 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 אני רוצה, אני רוצה. מה? איך הוא הרים גלגלים? What the fuck? איך הוא הרים את הגלגלים? ראיתי אותו איך הם הרים גלגלים כאלה. יואו, איזה דבר מדהים זה. אני אעשה את הסרטון עד 20 דקות ככה, משהו כזה, אם בא אני חושב. מה הוא עושה? למה הוא... מה צריך לעשות? להרוג אותם? שיט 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 שיט, הספסתי אותו. וואו, איזה... יאללה, שיסה. יש, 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 שתן לי לנוג, יש! אה, אורי, אני חייב לחזות לו. עכשיו כולם נכנסים לפארטי. או, איזה אקדח נדיר. נשק שאני הולך להשתמש בו כל כך הרבה. שנייה, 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 נהרוג אותו. בורח לי. לא, לא. איזה דפוק. איך הוא גם עובד מקודם את הגלגלים? צ'יפ צ'יפ צ'יפ. וואי, זה קשה, השליטה עם הרכב אותו. מה זה? וואי, ממש אהבתי את הרכב הזה. אני גם אקנה אותו. שיט, לא, צריך רכב שיחלץ אותנו. לא. איזה מדהים זה. What the fuck?
כולם מתו. עכשיו שאני יוצא מזה. לא, כזה לא אהבתי את המשימה. לא, לא, רציתי לצאת. וואו, זה מההתחלה. אין מצב שאני נשאר. אה, לא, זה לא מההתחלה. אבל צריך לצאת. איך הוא מרים גלגל? לא הבנתי, איך אפשר להרים אותם גלגל? לצאת, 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 לצאת. וואו, מה זה? זה משימה ארוכה. אין לו דמג' אבל כל כך חזק לנשק הזה, זאת הבעיה היחידה שלו. אוי שיט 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 שיט, מה זה? איך אגב זה אני מככה קופצים? מה זה? נו שיצר כבר, מה אכפת לו מהם? יכולים להסתדר. שיט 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 שיט, לא, לא, שוב לא. זה הלכה מסוימת. אני רק אנסה לשפר את הרכבים. אני אנסה. אין לי מושג אם אני אצליח. אין לי מושג גם איפה משפרים. פשוט ננסה וזהו. יאללה, GTA אונליין. לא יודע, של שעתיים וחצי. הם צריכים לרשום באחוזים את הזמן של הלוד כשנשאר. כאילו סתם עכשיו יש אחוז, אז שירשמו כאילו בצד כזה. כאילו למטה, מתחת לזה אחוז אחד, כאילו, ועד 100%, כאילו שאני יודע כמה זמן נשאר. מה זה מספר חדש בגולד הזה? אחר כך נבדוק. וואי, כמה זמן לא יודעים, מה זה?
הדבר היחידי שמעצבן ב-GTA זה הזמני טעינה, זה גם עד שאתה מגיע לפרימו, עוד הכל, זה הרבה זמן. יאללה. טוב, זה... כמה זמן. או, יש, יש, יופי, יופי, יש. יאללה. איפה הרכב? וואי פאק, עוד פעם אני אצטרך אם אני ארצה את המשימה אחר הזאת לחכות שעתיים. או, הנה, זה נמצא שמה, עכשיו הבנתי. הנה, זה עכשיו רק מראה לי, איפה זה אבל? איפה המסך הזה? וואו, היה לנו מוסף אור והודעות כאלה. איפה זה אבל? זה אמור להופיע לי פעם. לא, די, זה פשוט יעשה לי עוד מקשה שעתיים וחצי. הנה, מה שאותו רוצה שנעשה איתו את המשימה הזו. פעם ראשונה שזה שם אותי ושרתים ככה. איך מרימים אבל את הגלגל? מה זה? אני רוצה גם את הגלגל. אותם. יש פאונטי. הנה. וואט דה פאק. אני יכול. וואט דה פאק. נו, למה? למה? למה זה היה חייב? עכשיו אני רוצה אותו. הנה. אני יכול. אני יכול. אני יכול. אני יכול, אני פשוט יכול, אני פשוט יכול, יש. אני יכול, אני פשוט יכול. מישהו שלח לי הודעה. מי זה? אופס. טוב, בוא ניסע לשם. אני לא רוצה לשים פרס גם כי אז אני אצא לנוב, אבל פשוט אין לי כוח עכשיו לעשות מלחמה, אני רוצה לעשות את השיפור לרכב. טוב, בשביל שהוא לא יהרוג אותי, אני פשוט יהרוג אותו. טוב, לא משנה, הצלחתי להגיע. שיפ. לא, רק בא לי לשפר. זהו. לא, אני לא רוצה טיופ, אני רק רוצה לשפר. וואי, יש עליי משטרה בגלל זה. לסטר, לסטר, לסטר. טוב, אין לי ברירה אחרת, אין לי אפשרות. אני עושה פאסיב. הוא היה הורג אותי בגלל זה שם לי פאסיב. עוד מעט נוריד פאסיב ותוכל להרוג אותו. איפה יש כאן? ניסה. טוב, אין לי מושג איך נכנסים לכאן. בא לי פשוט לשפר את הרכב. כן, כנראה צריך לעשות את המשימה הזאת. או, הנה, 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 יופי, יואו, סוף סוף! 25 דקות רק בשביל למצוא את הכניסה. יאללה.
לא רוצה טוטוריה, לא, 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 פשוט לא, די. די, לא טוטוריה, לא, לא, לא טוטוריה. Interior, exterior, popping the hood, working the engine, hydros of course, opening the trunk, fitting it out. לא חשבו על זה שאנחנו נבלה 200. אנחנו לא כאלה צריכים טוטוריה. We'll fix them too, but it's expensive. Getting no fender bender. מישל שטנר, או. What the fuck, נדיר. מה זה? לא סתם לשפר. מה, 85? נראה לי זה מקום לרכב לקפוץ. ארמור. לא, אין להם מספיק כסף. טוב, זה אני אעשה אחרי הסל. זה לא אכפת לי, נעשה את זה לא כזה אחר. מה זה? טוב, גם את זה לא אכפת לי. שישה, אוי, לא, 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 זה נכון. איפה יש כאן עוד? לא, זה דברים שזה שיפור פנימי, זה לא חיצוני. אני אמכור את הזינטורנו ואני אעשה סרטון בנפרד, מה זה הדבר הזה, כאילו, הדבר הזה שעולה 100,000. כסף על הרכב אחר הזה. כחול זה ממש יפה לרכב, אז אני אשאיר את הכחול. אוי, שיט, שמתי לזה בכלל. סגול. בלו. זה הרכב הראשון. בטוח, יש על זה כבר. בואו נראה. מה עוד אפשר לעשות? לא, אהבתי את הצבע הזה. אולי טיפה נשנה, לא, לא נראה לי אני אשנה את זה. וואו, זה יפה. טוב, שמתי את זה. אירו. לא תפתח. זה לא. לא, אני רוצה שהרכב. כי גם אני רוצה שהרכב יהיה טיפה מהיר. וואו, נשארתי עם 25,000. רק נשים לו את השטח פה. אני לא יודע אם יהיה לי מספיק כסף, אבל בסדר. לא, אין לי מספיק כסף בשביל זה. בואו נשים לו לפחות צבע חול, חול דור. 10,000 יש לי, אוקיי, יש לי 10,000. נשאר לי 25,000. כן, אני יכול לשים לו את זה, ואין לי כסף בשיט עכשיו. איזה כיף לי. אוי, איך נשארתי? 3,500. טוב, את זה אני אבחר בנטורנו ואני אגיד מה זה עשה ואני אגיד לכם מה זה עושה. אני חושב שזה מה שגורם. יש כאן נראה לי את האפשרות לשפר את הרכב מבפנים. אני עכשיו עובר על כל האפשרויות שנהיה בטוחים שלא פספסנו את זה. איפה זה? די, אני חייב את זה. אבל אם הוסיפו לכאן את הפרסט פרסון, כנראה שאפשר לשנות את זה, וגם היה שם את האפשרות הזאת. אין לי מושג איך פשוט משפרים את זה, אני אשאל גם את החברים, בטוח יש את האפשרות הזאת, אני מאמין שיש את האפשרויות, את האפשרות הזאת, אז נתראה בפעם הבאה, גם אני רוצה שהסרטון יעלה מהיר, אז נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.